חן, והצטרפה לנו מורן מורטון, הרבה מחיאות כפיים לכולם. מורן, חוץ מזה שאנחנו נראה אותך בהמשך רוקדת בשיר האחרון שעשתה לו פורן חן, את רקדנית בטן. עכשיו, קודם כל אני חייב להגיד שרקדנית בטן, נגיד כששומעים את המושג הזה, רקדנית בטן, ישר הקונוטציות הם כאילו וואו, איזה משהו זול, אבל זה יכול להיות משהו נורא טרנדי ונורא עולמי העניין הזה, אז תספרי לנו קצת. אני אגיד לכם. ריקוד בטן הוא התחיל במצרים, טורקיה ולבנון. והוא נורא הקסים אירועים. זה הפך למשהו מאוד יוקרתי ונקודת חן וסמל שמאוד מוסיף לאירוע. וכולם כיום, זה הרבה ארצות שונות ואצלנו במיוחד. זה הפך לטרנד חדש ויופי. כל אחד באירוע שלו כן רוצה שזה יהיה חלק ניכר באירוע שלו. זה אומר מה, כשאת רוקדת היום באירועים, איך הקהל מתייחס לזה היום? כמו שפעם, ככה כפיים והדבקות, או שכבר מתחילים להתייחס לזה כאל ריקוד אומנותי? אומנותי, בהחלט אומנותי.